לאולפן, ועכשיו לנושא שריגש הרבה ישראלים אתמול, פרס נובל, עוד פרס נובל בכימיה, מגיע למישהו שגר בארצות הברית, אבל הוא ישראלי. שלום לפרופסור עמירם גולדבלום. שלום לך. ראש המעבדה למודלים מולקולריים ותכנון תרופות. תהרוג אותי אם הבנתי מילה אחת ממה שאמרתי, חוץ מהשם שלך. זה אחד הדברים הקשים גם להסביר את פרס הנובל שהם קיבלו, זה קשור אחד בשני. מדובר באפשרות לעשות באופן ממוחשב חיקוי של תהליכים שהם תהליכים שגורמים לגוף שלנו לפעול, תהליכים שהם התהליכים שמובילים בחיים שלנו. רובוט. לא בדיוק, עדיין לא. בשלב הזה מדובר באפשרות לעשות מה שנקרא סימולציה או חיקוי של תהליכים באמצעות הפעלת חוקים פיזיקליים על מערכות של מולקולות. ומדובר בחדשנות של מייקל לויט ושל אריה וורשל בתקופה שהם התחילו את העבודה שלהם במכון ויצמן במעבדתו של פרופסור שניאור ליבסון, או בשיתוף פעולה עם פרופסור שניאור ליבסון, שהיה מי שהתחיל את כל התחום הזה בישראל. לפני כמה שנים? מדובר באמצע שנות ה-60 עד סוף שנות ה-60, זאת ההתחלה. כבר אז התחילו למחשב את כל הנושא הזה? מחשב כבר היה, במכון ויצמן כבר היה הגולם שכבר פעל באותה תקופה. זה בטח היה בניין. זה היה בניין עם זיכרון שהוא היום יש לכל אחד מאיתנו פי כמה מזה בכל טלפון סלולרי. אבל הם התחילו את זה באמת בתנאים המגבילים מאוד שהיו אז, וזה אחד ההישגים הגדולים שהם הצליחו להשיג, וזה חיבור שבין הפיזיקה הקוונטית והפיזיקה הקלאסית, חיבור של השתיים האלה כדי להסביר מצד אחד את הפעילות של חלבונים ואת המפגש שלהם עם מולקולות אחרות, שזה בסיס החיים. עכשיו, עד כמה שאני מבין, התקשורת העולמית, מומחים עולמיים, גם הם הופתעו מזהות מקבלי הפרס. זאת אומרת שבשטוקהולם מישהו טעה, או שכל החזאים טעו? לא, אני לא חושב שמישהו טעה, אני חושב אני שמעתי אתמול שהייתה הפתעה גדולה מאוד שהם הזוכים. אפילו הם עצמם די הופתעו, איך הוא אמר, אריה נדמה לי, שהוא לא היה בשום רשימה, בשום דיל הוא לא היה. הוא לא בשום דיל כנראה, והוא גם לא מהאנשים שנכנסים לתוך דילים כפי שאני מכיר אותו די טוב, אבל בכל שנה יש רשימה די ארוכה של אנשים שמועמדים, וקרה לא פעם בחיי שישבתי עם חוקר נכבד שאמר לי, אני השנה ברשימה. או אם אמרתי שאני מעוניין לנסוע לחוקר הזה, ואז הוא אומר, טוב, זה עוד אחד מהרשימה שאתה רוצה לנסוע. אז זה דבר שידוע ומובן. מדובר פה באמת על לתת הכרה לתחום שהתחיל לפני 40-50 שנה, ושהיום יש לו מאות חוקרים ברחבי העולם, לצערי לא מספיק עדיין חוקרים במדינת ישראל, בגלל מגבלות של החזרת חוקרים לארץ. זו השאלה. למה צריך להחזיר אותם? למה הם יוצאים בכלל? אתה לוקח אחד כמו אריה, הוא תושב, נולד בקיבוץ שדה נחום, אם אני לא טועה, נכון? נכון. למה הוא עזב? הוא עזב, הוא אמר מדוע הוא עזב, הוא לא קיבל קביעות במכון ויצמן, זאת הייתה סיבה ישירה. זה הכל, לא היה לו תקן במכון ויצמן, או שלא היה לו אמצעים? במקרה שלו לא היה תקן, לא היה תקן, או שהחליטו בוועדות הפנימיות, אינני מצוי בפרטים. אני מצוי בפרטים במקומות אחרים, אני יודע איך מקבלים היום לאוניברסיטאות, ובתחום הזה הספציפי קשה מאוד להתקבל, משום שיש תחרות עצומה עם מי שמפרסמים, בעיקר ביולוגים, שיכולים לפרסם בעיתונות הבולטת ביותר, Nature, Science, Cell, אלה העיתונים העיקריים היום שנותנים את האימפקט הגדול ביותר. הם היו יכולים לפרסם מפה, בוודאי, יש אפשרות לפרסם מכאן. הם גם פרסמו מכאן, אבל בזמנו גם לא הייתה הכרה מספקת לתחום הזה. לא היה מספיק אמון שמה שעושים בתוך המחשב יש לו משמעות לגבי המציאות. אבל אנחנו הרי לא מדברים רק על הכימיה, אנחנו מדברים על בריחת מוחות באופן כללי. השבוע פורסם איזשהו מחקר שכמה, 80 או 90% עוזבים את הארץ, למה? קודם כל, זה לא מדויק להציג אותם כעוזבים וגם לא כבריחת מוחות. אנשים חייבים לצאת לחוץ לארץ כדי להשתלם אחרי שמסיימים תואר דוקטור במדינת ישראל. אם הם רוצים להמשיך באקדמיה, ולא חשוב היכן, הם חייבים לצאת ללימודים במעבדה, ובדרך כלל במעבדות הטובות
בארצות הברית או באנגליה או בכמה מקומות אחרים. או בהונגריה. ייתכן שגם בהונגריה, אבל אלה לא מעבדות, בדרך כלל לא נחשבות למעבדות מובילות, וגם יש מגבלה של שפה. כן. השפה היחידה המשמשת היום במדע היא אנגלית. זה לא הצרפתית והגרמנית והרוסית ששימשו לפני 80 או 100 שנה. אז גם לכן המדינות האנגלו-סקסיות הן מובילות בתחום הזה, ואנשים נוסעים למעבדות במקומות האלה, ולפעמים כשהם מנסים לחזור, הם לא מצליחים, כי הם בתחרות עם ישראלים רבים שרוצים לחזור, ויש ישראלים רבים שרוצים לחזור, והבעיה היא המגבלה כאן, לא המגבלה, לא מה שדוחף אותם החוצה, אלא מה שלא מחזיר אותם פנימה. השאלה אם יש מקום לעוד פרופסורים. בוא נגיד שכולם רוצים לחזור, יש מקום לכולם? יש צורך בכולם? לא אם יש מקום, יש צורך בטובים, יש צורך תמיד. וייתכן שבאמת המדינה הייתה צריכה יותר לחשוב על החזרה של הטובים ביותר, הבולטים ביותר, לאפשר להם לחזור, לתת להם תקציבים הרבה יותר גדולים, לחזק את הוועדה לתכנון ותקצוב עם כמויות של כספים שאין לה היום, ושלא מאפשרים להחזיר הרבה חוקרים טובים ארצה. אבל יש בעיה נוספת, לפעמים, כמו במקרה של אריה וורשל ומייקל לויט, התחום הזה, כשהוא התחיל, לא היה מספיק מוכר. לא תמיד אפשר לזהות, כמו באומנות, שאי אפשר לזהות היום, מה יהיה מוצלח בעוד 40 שנה. אז אתה לא יכול לפתור את הבעיה הזו בשום אופן. ב100% אי אפשר יהיה לפתור את הבעיה. אפילו לא ב50. בוא נלך 50, אתה יודע מה, 30 שנה אחורה, לא 50 שנה. הם כבר 20 שנה בתוך המחקר הזה, עדיין אף אחד לא מכיר בזה. גם למחלקי פרס נובל לקח 50 שנה להכיר בהישג שלהם, כמו עם עדה יונת אגב. היו גם אחרים בתור, יש עוד תחומים בתוך הכימיה שראויים להכרה, ולהם ניתנה הכרה במשך השנים. אז באמת, בתחום הספציפי שעוסק במחשוב ובפתרונות ממוחשבים, במה שנקרא כימיה חישובית, ניתן בפעם האחרונה פרס לפני כ-15 שנה, לג'ון פופל שעסק במחשוב של כימיה קוונטית. עדה יונת גם כן קיבלה משהו על איזושהי נוסחה. לא בנושא החישובי, לא בתחום החישובי, אלא בתחום הניסיוני. היא פתרה מבנה מורכב מאוד, שאכן במשך שנים רבות איש לא האמין שאפשר יהיה לפתור אותה, ובוודאי לא חשבו שדווקא המעבדה שלה תצליח לפתור אותה. וזה הצליח. וזה הצליח, כן. אוקיי, בוא נראה, מנחם, מה הציבור חושב? אגב, הציבור לא מדבר על כימיה, הוא מדבר על האקדמיה. האקדמיה באופן כללי, אנחנו שואלים את השאלה הזאת לאו דווקא השבוע בהקשר של פרס נובל, אלא לאורך, בדרך כלל לקראת פתיחת שנת לימודים אקדמית, האם מדינת ישראל משקיעה מספיק באקדמיה? בדרך כלל אנחנו מקבלים את התשובה שקיבלנו השבוע, שאי אפשר לנתק אותה ממה שקרה או ממי שקיבל את הפרס. 71% מהישראלים אומרים, הממשלה לא משקיעה מספיק באקדמיה הישראלית, רק 18% אומרים שכן. מספיק זה עניין יחסי, כמו שאמר איינשטיין על... כן, מספיק זה עניין יחסי, אבל כששומעים את המספרים של הישראלים שרוצים לחזור ארצה ולא יכולים לחזור ארצה בגלל בעיות של תקנים או תקציבים או מעבדות מהסוג הזה, אז הציבור מגבש לעצמו את הדעה שהמדינה לא משקיעה מספיק בתחום הזה. למשל, בוא נשאל אותך בתחום אחר שאתה לא מכיר, בכיפת ברזל, ישראל השקיעה או לא השקיעה? אני פשוט לא מצוי בזה מספיק, אני לא יודע. אבל לדעתי הציבור, אם היינו שואלים את הציבור על פיתוח, ספציפית על כיפת ברזל, הם היו אומרים 100% המדינה השקיעה. אז איך אתה יכול לדעת? אתה כפרופסור, פרופסור, נכון? מה אתה מציע לאוצר? במה להשקיע קודם? קשה מאוד. מיליארדים. קודם כל, אני חושב שצריך להגדיל בכלל את תקציבי המחקר באוניברסיטאות. מדינת ישראל היא מדינה שמשקיעה סכומים פעוטים. מה זה פעוטים? כמה זה עומד היום? $50,000 לשנה לחוקר, שזה פחות או יותר מה שמציעה הקרן הישראלית למדע, שהיא הקרן של האקדמיה, שדרכה הוועדה לתכנון. לא קשור לתקציב המועצה להשכלה גבוהה של 8 מיליארד שקל. זה קשור, זה בא מתוך בתוך ה8 מיליארד יש את קרנות מחקר. יש קרנות, יש הקצבה לקרנות מחקר. קרנות המחקר האירופיים למשל, שאני יצא לי ליהנות מהם בשנים האחרונות, הם פי 2 ופי 3 יותר גדולים פר שנה. וזה הבדל עצום. שלא לדבר על קרנות המחקר האמריקאיות, ה-NIH, שזה יותר קשה להשיג, אבל הם גם כן פי 4 ופי 5 יותר גדולים מאשר הקרנות שיש בישראל. אז זה עושה הבדל עצום. אם אני למשל שומע שהטכניון, נדמה לי שהטכניון, או כל מוסד אחר, לא נגיד שם של מוסד כדי לא להסתבך ולא לסבך, גובים $500,000 על מחקר שהם מתבקשים לערוך.
אז מה זה? זה הסכמי שירות, אני משער שיש להם. אבל זה הסדר גודל, 500,000 שקל למחקר? תלוי על כמה שנים מדובר, תלוי מה המספר החוקרים שמשתתפים בזה, תלוי בדיוק מה המחקר. באירופה בהחלט מדובר על מיליונים רבים. אנחנו השתתפנו, הקבוצת המחקר שלי השתתפה במשך 3 שנים במחקר שעסק במה? בתחום של פיתוח תרופות. בתחום של פיתוח תרופות באופן ממוחשב. כל הקבוצות, היו 10 קבוצות באירופה, קבוצה אחת מישראל, והסכום שהיה שם הוא קרוב ל4 מיליון יורו, שלא לקבוצה שלי, לכל הקבוצות ביחד. זה 20 מיליון, קרוב ל-20 מיליון שקל. זה 400,000 יורו למשך 3 שנים, זה סכום נכבד. זה הבדל גדול ממה שאפשר להשיג במדינת ישראל, לצערי הרב. טוב, שמחנו בשמחתכם, ונקווה שיהיו הרבה ממציאים, גם אם לא יזכו בפרסים. הפרופסור אמירם גולדבלום, ראש מעבדה למודלים מולקולריים ותכנון תרופות באוניברסיטה העברית. תודה שבאת לנו פנינו. ומאקדמאי